כשהטמפלרים ייסדו בשנת 1868 את המושבה הגרמנית כאן למרגלות הר הכרמל, הם לא תיארו לעצמם שיבוא יום והמקום יהפוך למתחם בילוי ותיירות. היום אני הולכת לראות איך אפשר לנפוש בארץ ולהרגיש לגמרי אירופה. שלום, נעים מאוד. מה העניינים? איזה יפה כאן. ממש מרגישה כאילו אני חוזרת אחורה בזמן. תספר לי קצת על הרחוב הזה, על היישוב הזה. הטמפלרים הקימו פה את המושבה הגרמנית בחיפה, והקימו פה עסקים ובתים, כמו שאת רואה, בתים מדהימים, שהמבנה שלנו הוא גם מבנה טמפלרי טיפוסי, שהוא בנוי אצלנו משני מבנים. כן. המבנה המרכזי שימש את משפחת ורסטר ממקימי המושבה כבית המגורים שלהם, והמבנה הצמוד זה שימש כבית מלאכה לתיקון עגלות. אוקיי, אז זה המבנה הטמפלרי הטיפוסי. זה המבנה. אנחנו הלכנו ניגוד בעצם של חדש וישן, בואי תראי. זהו, חזרתי לתקופה שלנו. ומה הרעיון שעומד מאחורי השילוב של הישן והחדש? הלכנו על ניגוד בין החדש לישן, לשמור על המעטפת האותנטית מבחוץ. ויש אלמנטים שכן שימרתם מרוח התקופה? כן, יש חלק מהאלמנטים שימרנו וחלק שחזרנו. בואי ניקח אותך לראות. יאללה. זאת רצפה מצוירת, אותנטית. מקסימה. בשילוב עם המדרגות המקוריות והמעקה. יש את הרעש של המדרגות של פעם. מדרגות עץ. וואו. זה קיר אבן שחשפנו. מקסים. גם כאן אורגינלי. אוקיי. פה זה מודרני. לגמרי. מדהים. מאוד מאוד יפה. נעשתה פה מחשבה של לעשות ניגוד מוחלט בין המעטפת החיצונית האותנטית לפנים המודרני והעיצוב החדשני. בתוך המחשבה של ללכת על ניגוד בין הישן לחדש, חדרים מעוצבים באופן שונה, יש חדרים יותר קלאסיים, יותר שקטים, יותר רגועים, ויש יותר מודרניים, בעיצוב יותר חדשני. בכל החדרים היה חשוב לשמור על האינטימיות והשלווה שמתבקשת בעצם כיאה למלון בוטיק. הנוף זה חלק בלתי נפרד מהחוויה. לא, זה הגנים הבאים, זה משהו שלא רואים בכל מקום. איזה יופי. בואי ניקח אותך למקום שאפילו רואים את זה עוד יותר טוב. אוקיי, מכאן כבר העיר ממש קוראת לי. אנחנו נמצאים בלב המושבה הגרמנית בחיפה, זה רחוב שוקק חיים. מלא ברים, בתי קפה, מסעדות טובות יש באזור. יש בחיפה את החופי ים המקסימים, מפרצונים ולגונות שאין בשום מקום אחר. כמובן את הגנים הבאיים שיש שם סיורים מודרכים, יש מוזיאונים נהדרים, מדעטק, גן חיות, פעילויות לכל המשפחה. לא חסר מה לעשות בחיפה. טוב, אני מאוד נהניתי. גם אני. אז המון בהצלחה, ואני מקווה תודה רבה. שנפגש בקרוב.